ולא ברכה אשר הקדוש ברוך הוא יתן לכם ברכה והצלחה, אמן. אנחנו יודעים רבותיי שבחגים הקדושים כשאנחנו חוגגים אותם אז מתעוררים אורות החגים עצמם שהיו פעם. נגיד למשל פסח, פסח היו הרבה ניסים ניסים ממעל הטבע, שהכר שבוכו עשה. אז בעשיית אל הניסים נבראו אורות, כמו שאנחנו אומרים, ליל שימורים לדור אותם. זאת אומרת, מה שקרה בליל פסח, הניסים שהיו בליל פסח, זה לדור אותם, זה ליל שימורים. זה שמור לכל הדורות. זאת אומרת, כל הדורות מתעוררים את האורות. שהיו בליל פסח. זה היה בלילה. והלילה נהפך לאור. אז זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא הראה לבני ישראל במצרים את כל האורות שנבראו בלילה הזה. רבותיי, היו גם אורות שנבראו כשבני ישראל עשו, שחטו את העבודה הזרה של מצרים וצלו ואכלו את זה. אני רוצה להגיד לכם, אני לא מבין איך בני ישראל אכלו את הבשר הזה. איך אכלו אותו בלי, בלי פחד. איך אכלו, אכלו אותו בלי, בלי פחד שמסעים יבואו, יהרגו אותם. כי הם שחטו את העבודה הזרה שלהם. צלו עשן בכל מקום. הם נושמים את זה. פלא פלאים. אני מתפלא, מתפלא, מתפלא. אבל בני ישראל אכלו את זה בלי פחד. אפילו ברית מילה עשו בבוקר, והתרפאו. שמעתם אדם שעושים לו ברית מילה ומתרפא, בברית... אני יודע, בין האנשים בוגרים, מבוגרים שעושים ברית מילה, הם הם חולים יום, יומיים, שלושה ימים של כאבים, הם כבר התרפאו, אין להם כלום, גם אדם הלך, הכל. איך דבר כזה עשו, איך? זאת אומרת שאל... נבראו אורות לשמור עליהם. לכן רבותיי, כל חג וחג ואורות שלו, כשהקדוש ברוך הוא שמע על בני ישראל במדבר ארבעים שנה, והושיב אותם בסוכות, הקדוש ברוך הוא, עם אורות קדושים, נשמרו בני ישראל. אז לזכר אלה אורות, אנחנו עושים סוכות. אז כל חג וחג הנס של חנוכה, זה המלחמה נגד היוונים, וניסים שהיו, זה אורות, דבראו אורות. אז אלה האורות, רבותיי, למשל ראש השנה, שהקדוש אחר סולח לנו, איך יכול לסלוח לנו? אז הקדוש בריאה אורות, כדי לסנוור אתם קטריגים. מיום כיפור, כי ביום הזה יכפר עליכם, היום הוא קדוש. איך הוא קדוש? אז הכל שוב בר האורות לסתום את פי המקטריגים, שהכל יהיה בסדר. אז רבותיי, כל חג שכתוב בתורה, כשאנחנו חוגגים אותו, אז אלה האורות שהיו בפסח, האורות שהיו בראש השנה, בכיפור. מתעוררים בכל חג וחג, כך מסביר המסבירים המקובלים, וגם מובא הבעל מסילת ששרים, גם הוא מסביר את זה ככה. האורות הקדושים. לכן רבותיי, חבל לפספס אותם. בחג, בכל חג וחג, אלה האורות שהיו, שנבראו בשביל פסח, שמזה נעשו ניסים, האורות של... ראש שנה, כיפור, סוכות, שבועות. מה רבותיי בשבועות? זה מתן תורה. איזה אורות של המתנה הגדולה שהכר נתן לנו. אז הכר ברוך הוא נותן לנו בחג ליהנות מאלה האורות. רבותיי, אורות של שבת. השם נח ביום השבת, ויקדשו. אז רבותיי, אורות של שבת, הם כול שבת. הרי רבותיי, אדם הראשון עשה חברה ביום שישי. אבל עדיין שבת לא בא. אז בזכות שבת הקדושך לא העניש את אדם הראשון ובזכות השבת כל השבוע הוא מתברך אז רבותי יש לנו ממש אנחנו מפונקים כל שבת אנחנו יכולים ליהנות מהאורות הקדושים של שבת ידועה ההלכה אדם שטעה במדבר טעה במדבר ולא יודע איזה יום היום אז מה עושים? מה הוא עושה? אז זהו, אומר לא יודע מתי יש שבת לא יודע איזה יום, מתי יש שבת אז הוא אומר תראה לה בוא, אני מתחיל לספור מעכשיו 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, שבת למה? כי השבת חשוב מאוד כורח השבת חשוב מאוד כך חשבו הוא, רבותיי, לא לפספס, לכן רבותיי, יש גם בהילולה. כשיש הילולה של איזה צדיק, כמו שהגמרא ביבמות אומרת שהתנאים שה הקדושים היו עושים הילולות לצדיקים, היום שידוע עליהם מתי הוא נפטר צדיק פלוני, היו מתאספים על קבר הצדיק הזה והיו מתפללים והיו עושים סעודה. למה? כי ביום פטירת הצדיק יש אורות של הצדיק שמאירים את כל העולמות רבותיי, לכן רבותיי כמה זה חשוב לא לבזבז את החגים הקדושים סתם באכילה ושתייה וחבל לנצל אותם וגם ליהנות מהאורות הקדושים של החג ושראו את לכם ברכה והצלחה, אמן כרצה.